פוליסת השקל הראשון, פוליסת שב"ן, אומר לכם משהו? אם רכשתם פוליסת ניתוחים בישראל בין השנים 2016 ל-2023, הכתבה הזאת היא בשבילכם. בואו נתחיל. ייתכן שקיבלתם הודעה על שינוי פוליסה ולא ברור לכם מה קרה? אני פה כדי לעשות לכם סדר. משרד האוצר החליט והורה לחברות הביטוח לעשות שינוי בפוליסת הבריאות לכל מבוטחי השקל הראשון, כדי להעביר אותם לפוליסת משלים שב"ן. למה? משרד האוצר טען שמצא בפוליסת השקל הראשון כפילויות ביטוחיות שונות, ולשם הסדר הטוב רוצה להעבירם לפוליסת שב"ן, וכך ליישב את הבעיה. ישנה אופציה להישאר עם הביטוח הישן, אך המבוטח ייאלץ לשלם יותר. כמה יותר? יכול להגיע עד 30% יותר ממה ששילם עד היום. הרבה מילים גדולות. מה לעשות במילים פשוטות? ליצור איתנו קשר, כי חברה גדולה עם ותק של 30 שנה בשוק נוכל לכוון ולעזור לכם לבצע את המעבר בצורה מיטיבה ונוחה מאוד עבורכם. אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר. המון בהצלחה.